kept on seeing him look at me while he's with that other girl. Do you think he was just doing that to make me jealous? Because he was totally texting me. שלום לכולם, לי קוראים פטריק, לא קוראים פטרישה, סתם. שלום לכולם, לי קוראים טל, רובכם מכירים אותי. זה ערוץ חדש, פיוז HG. למה אני מדבר כמו איזה שדרן בטלוויזיה? סתם. יש את אופק שזה מרק אפל, לא יודע איך הוא קרא לעצמו. וזה לול טייגר פרו זה אהרון. הוא פרו במרכאות עם ממבוט. והוא עולק. ספרי אני חייב. זה זורם לי בדם. פשיעל. זה אני ואהרון נגד אופק. קיצקט 2-1. קיצקט. קיצקט. יש מטוס. יאללה, בזמן. הופה, לא זרקתי. מי שראה את זה לא זרקתי. קמפיין! סתם. הולך סיבוב רדיפה ימים. טוב. הולך עוצר, הולך עוצר, הולך עוצר, הולך ירייה. היי אוגי. סנייפר, אה? אני אפס סאונד, תסתכל על זה. כן. אני מת! תמות אמן! כמה חיים יש לך? לא מת. כמה חיים יש לך? מה, לא התפוצץ גם? אתה מבין? כי ניטרלתי. לא סתם קראו לי במעון טל המנטרל. איך קראו לך, טל? המנטרל. זיניו? כן, הייתי גם איזה... אתה מזהם? מי, את אהרון? לא, אהרון לא גדל איתי. אני לא. מה, יא מניה? אין, אתה סוס. הוא פה. אתה לא סתם סוס, אתה סוס פוני, אחי. אין, אני לא יכול לעמוד במתח הזה, אני אשב, אתם מבינים? הייתי בשתי פלאשים. אני בשתי אהרון, פלאשים. בום! יואו! הייתי בשתי פלאשים. ראיתי את האצ'ות שהוא עמד לדפוק לך בפנים, ראיתי את זה. בפלאש. אני אגיד לך. אהרון נסע עליי 7 קילים? אני כמה עשיתי 1 ו6, איזה נובנים. אתם יודעים, אני קצת חלוד אחרי פרישה של 800 שנה. 800 שנה. לא הגזמת. אני חלוד כמו חלודה. מה אתה מפחיד אותי, אתה אמבל? עוד שנייה הורדתי לך הדשוט. אוקיי, אז חזרנו. לא קבלנו, מה אני אקלם? אתם מבינים, אני פשוט הלכתי לפתוח את הדלת לאיזה פטריק אחד שמבקש תרומה, אמרתי תרמתי במעון. לא, אהרון, אתה רציתי צוחק? שזה יהיה 195. אהרון, אתה צוחק שלא צריך לצחוק. אתה פלגמט פשוט. אהרון זה הפלגמט של השכבה. לא סתם הוא בהקבצה ג' באנגלית. סתם. אתה הקבצה ג' חס וחלילה. אני איזה הקבצה לי, תחזור שנית. אתה הקבצה א'. לא, הקבצה... מה אנחנו אוהבים עכשיו על איזה הקבצה כמו איזה חננות? לא, אני הקבצה ג', לא, אני הקבצה ג', מה זה קשור? אני הקבצה ד', אני הקבצה ד'. אני הקבצה ז', אחי. אני הקבצה ד', אבל אתה יודע של מה, לא של האנגלית. מה, אני מקבץ? וואי, אלוהים. לא, אני לא יכול לקפוץ. עד שלא קופץ. הנה הבן שם, כן. סיבוב באוויר וניטרול, יאללה, איזה שחקן אני. איזה פרע. טל זונה. אימא שלך. אין מקצוע. רואים את האיקס הזה? אתמול פה מצאתי את ההוצאה. לא, זה מהמחזור. אופק נכון? של אימא שלך. אופק זה גבר, אופק זה אחיין, זה לא סתם אחיין, זה דדון ליצפן. זה מה?
יוני עצמן? או מרקו? בואו נחר איזה לייב שתיכם עליי. תשמע, אופק הוא... בואו נחר שתיכם עליי, אופק, מה אכפת לך? לא, איזה לייב? תכיר אותו. מוחש עם נייף? למה? אני פרו עולם בנייף. פרו עולם? מה נהיית שלומי? שכחתי להוסיף השם שלי פרו נייף. שמעתי את זה. פשוט באים לכאן, חוזרים. אופק או שהוא הלך מול. אופק פשוט עומד עכשיו הדשוט ובייש אותי. פשוט בייש אותי. מה זה? איך הרגתי 5? יאללה, השתדרגתי. מרק אפל. הנה אהרון הולך דק. לכלוב בדק. מתמהמה, מת, בניופ, מת, דודה שלך מתה. יואו! מי רוצה את זה JLXMF? יאללה בואו. אני ואהרון תמיד מורדים. זוכר את הטמבל הזה שהתחלפתי עליו אהרון והשעון נתן לי איזה עשיתי? כן. אהרון היום אני ולידור, בואו באמא שלכם, אין לי כוח. אהרון היום אני ולידור, אתה לא מבין איך, היום אני ולידור הולכים לחם פלאפל ואחרי זה אנחנו... אתה מכיר פלאפל רצון? זה. זה שם? מה? נו, זה מול הבית ספר שלי, אתה מפק. נו בקיצור, פלאפל רצון. אז אחרי זה הלכנו לפארק. אתה רואה ילדות קטנות כאלה? אז אני ואהרון כזה, אני ולידור כזה, איזה תחרות, והתחלנו להציק להם בזה. אז מה לידור אומר לי? הוא כזה אומר לי בסוד, בוא ניקח להם את זה, ואחרי זה הם כזה, אני אקרא למשטרה. לקחנו להם את הכדור, איזה אחת כזאת גמדה מגיעה לי לביצה, התחיל למשוך לי בחולצה אחי אהרון, אתה מבין? רגע, אתה מקליט את זה? כן, בבקשה. לא, זה סיפורים של, אתה יודע, שלי. מגניבים, נו. כן. אז אחרי זה דפקנו שטינה, נהדר, לידור דפק שטינה במגלצ'ה, הם עלו למגלצ'ה, אמרתי להם, תבדקו את המכנסיים, אתה קולט כל המכנסיים, מים, פיפי. אופק, מה זה? איפה היית? אחרי אבי עקבתי אחריך. אני לא הייתי בבי אבל. לא היית בבי? לא היה בבי? הוא היה בבי. יאללה, טוב, שלך אתה. לא, אימא'לה! למה שאני מנסה להתחמק כשיורים בי אני גם מזיז את הראש? סתם. תסתכלו איזה מהלך חכם אני עושה, שימו לב. מהלך שלא אם הוא בא מכאן פתאום, יואו! ידעתי שהוא הלך עד אלון לאום הזה? פוס, מה זה? ידעתי אבל שהוא הלך עד אלון והוא מסוגל. מה אני? חכה, אני פתאום אקפוץ לך עם איזה אקדח, יוריד לך את שו. אני מתקמפר. אני לא אומר לך איפה אני מתקמפר. בואו נייס. לא, ג'יל. לא, בא לי ג'יל. בקונטר צריך שליטה בנשק, מבטיח. אין לך. מה, אתה מנסה כאילו לשים פצצה, אחי? יאללה, אני שמתי. בואו ג'יל, רוצים ג'יל? יאללה, תביא. רגע, יש לי איזה ג'יל פה, בואו נראה. ג'יל, XMF. יאללה, יש לי XMF, אבל בלי ילדים, אחי. לא, מה זה? לי יש חכו, הנה יש לי... טוב, אין לי. למה? אתם לא רוצים שלושתנו לשחק ואז לאט לאט ייכנסו? כן, יאללה, בואו. כותבים IP? אתם כותבים? טוב, למה אבל עליי? למה הצבעתם? אני 40. אחד. יש בי אחד. אני אצבי. נעשה עוד 2 משחקונים ואז ג'יי. משחקונים, מה אתה? למדת? אני אולי לימדתי אותך, אחי. לא לימדתי. מה זה? מי זרק את זה? אתה. בגדול זוינתם. למה? כי אתה בא אלינו בגב. בוא נצלם עכשיו שאופק פרועה רואה את שתינו וזה אומרים בטח הבנו ביניהם. אהרון, בחיים לא צולמת.
היית בבר מצווה של אופיר? אני לא באתי. אז איפה אתם לומדים אבל? איזה בית ספר? חסוי, שתוק, חסוי. אבל אתה לא יודע איפה, אהה. טוב חבר'ה, כל מי שצופה בזה, עכשיו אני אספר קצת על עצמי. קוראים לי טל, אני גר בחולון, רחוב פטריקה 2, סתם קוראים לי טל. אני מתאמן באומנויות לחימת האקוונדו, הולך לחוג שחייה, מתאמן באמת 2000. בשנות הפנאי. וגם בשעות הפנאי אני משחק טניס עם הזין שלי, סתם. אתה רוצה את זין בשנות הפנאי? לא גמיש. תגיד, מה זה עושה המספריים האלה? שאני קונה מספריים, מה זה עושה? מספריים? מספריים זה בכדורגל. מה הם טובים, נכון? נראה לי יש לו וולו כשהוא מחכה שמישהו יבוא, אחי. אני שומע את הצעדים שלך. אבל אני לא עושה צעדים. אתה כן, זה שאתה זז צעדים, אתה יודע. אני רץ. מה נהיית לי? איזה אחד מהדור של עזר ויצמן, אתה עושה צעדים, מי ידרה? אתה מביא את הדברים האלה. לא יודע. אני פשוט יודע מי זה עזר ויצמן, זה הכל. אתה בא? רגע, איפה אהרון הוא בבי, אתה אמרנו, בבי. סוף פה לפני רגע הולך, לא יודע, ראיתי מישהו הולך. אהרון נראה לי חולם בהקיץ. לא. אם אתה יוצא מאיפה שאתה יוצא עכשיו, אחי, אתה בא אליו בהפתעה אחוז שרמוטה. שבע! עוד אני הייתי מאוד. הורד לי לשבע. הייתי בעיקרון 50, 40. כולם לדעת, אהרון הוא ילד מלשן, ילד בשטה. בכיתה דחפתי אותו, הוא אמר, אתה אומר למורה, זהו, אתה אומר למורה. זהו, אתה אומר למורה. מה? שתוק, אני אוריד לך את שוט. שתוק, תסתכל עליי שאני מדבר. אני לא יכול לזוז. תקעתי אותו. בחלומות שלי. היי. שמעתי את הפצצה והוא פה. אני מחפה, אהרון אל תדאג, אני מחפה מאיפשהו. פלש, איפה אתה? לא קיבלתי. זה אהרון זרק אותך. בוא תתחיל כבר. לא, בוא תתחיל, שם, איפה שישן. פלש בעיניים. ג'ונס. איזה סלטה דפקתי. יאללה בואו ג'י, נו. נו בוא, תביא ג'יל אבל. בוא, רק שלושתנו, רוצים? כן. אלא אני פליטי. אתה כותב IP? איך עשיתי אבל כאילו? כתוב IP כבר, כתוב. 109. לא, תרשום בזה בסקייפ. אין לי כוח לרשום בסקייפ, אתה רוצה תכתוב או שממשיכים לשחק פה? סתום את הפה ותרשום בסקייפ. איזה סתום את הפה ותרשום בסקייפ? סתום את הפה ותרשום בסקייפ. הבנתי למה. כי אתה רוצה לראות שאת השיחה... לא משנה, זה. הלב יש אותך עכשיו מול כל הצופים. הוא כזה, כמה צופים יש לנו. לא, מבטיח אמבוט, מבטיח, הכוונת הייתה לו. הייתי דרך הקיר, אחי. הכוונת הייתה על הראש. מה קשור עליו? מה קשור? הכוונת שלה הייתה באיזה 800 מטר מעל הראש שלך. אמבוט היה תמיד נדפק עליי מההתחלה יהרוג אותי. לא קשור, מה, אתם באמת חושבים שאני וואלק? ואמבוט? וואלק לא יודע, יש לי איזושהי תחושה, אבל לא בא לי להגיד. תחושה? מה זה תחושה? מה אתה בצבא? יש לי איזושהי תחושה, אחי. נזור מפה, אתה הולך לשם. תביא כבר את הג'ייל, נו. יש לי איזו תחושה שהאויב קרב.
טל, עונה, אתה מהערך. ואיזה ידיעים לי? שתוק כבר, אתה. נהיה עתודה. שתוק, אתה דפוק. מה זה השפות האלה? מה אתה מוציא לי עכשיו שפות? אני נורב, אני פשוט נורב, אני בא בגב, ואז הוא מת. לא, בקונטר, אבל צריך שליטה בנשקים, מבטיח. אתה יודע, אין לי כוח עוד צלם. מה, נמשיך צלם? סבבה, נמשיך. מה, עד עכשיו צילמת? כן. וואי, איזה נכה אתה. כן, נכון? למה נכה? טוב, אז צופים יקרים. סתם, צופים יקרים. טל, אתה יודע מה זה יו? לא, נעשה את זה בכל כזה יותר גבוה. טל, אתה יודע מה זה למה? יו? נדבר, למה? יו? יו זה אתה, נכון? נכון. טוב, אז צופים יקרים. הוא שם בבי. טוב, רגע, נסה. טוב, אז לא, רגע, טוב. אבצ'קי למה? טוב, אז צופים יקרים. ניפגש במדריך הבא. מה מדריך? מה קשור מדריך? ניפגש בסרטון הבא. יאללה ביי.